הידרדניטיס סופורטיבה היא מחלת עור העלולה לבוא לידי ביטוי בתסמינים מגוונים ובסיבוכים שונים המשפיעים על איכות החיים של המתמודדים עמה. עוד בנושא זה בסרטון הבא. הסימפטום הראשון של המחלה זה כאב באזור הקיפולים, בדרך כלל באזור של בית שחי, זה יכול להיות בית שחי אחד, שניים, אפילו המפסעות. ואז הפציינט מתלונן שיש לו איזושהי מסה רגישה וכואבת, למשל בבית השחי. המסה הזאת היא בעצם נודול, איזשהו נגע מורם, דלקתי, חם למגע ורגיש, שבהמשך הוא מתחיל להפריש, הוא מפריש חומר מוגלתי או נוזלי שמדיף ריח לא טוב. הנגע הזה יכול לסגת באופן עצמוני, אבל בדרך כלל הוא צריך איזשהו טיפול שעליו אדבר בהמשך. אם דרגת החומרה של המחלה היא קלה, אז מופיע נגע אחד כזה, הוא מתנזל ואז הוא נספג, ואז אחרי זמן מסוים מופיע עוד נגע או באותו מקום או באזורים אחרים שעשירים בבלוטות זיעה פוקריניות. בסופו של דבר ההפרשה נפסקת, הנגע הזה נסוג עצמונית גם בלי טיפול, אבל הוא מצטלק. ההצטלקויות יכולות להיות ממוקדות או יכולות להיות נרחבות. אם הן נרחבות, הן יכולות לפגוע בתפקוד של אותו מקום. הסיבוכים הנוספים פרט להצטלקות באזורים הנגועים, זה סיבוכים הרבה יותר נדירים. אבל בכל אופן חשוב לי לספר לכם על הסיבוכים האלה. דבר ראשון, נגע שהוא נגע אקטיבי לאורך שנים ובדרך כלל לאחר 20 שנה, עלול, אבל שוב, לעתים נדירות, לעבור התמרה סרטנית לסרטן האור שהוא משמעותי. בנוסף, בגלל התהליך הדלקתי הזה המתמשך והזיהומים החוזרים בחיידקים, אז יכול להיות מצב של אנמיה כרונית אצל אותו בן אדם, יכול להיות ירידה ברמות של החלבונים בדם, ולעיתים מאוד נדירות, ואני נתקלתי בסך הכל רק בשני מקרים כאלה בקריירה הארוכה שלי כדרמטולוגית, אז יכולה להתפתח מחלה מאוד מסוכנת שנקראת אמילואידוזיס, שבה יש שקיעה של חלבון מסוים ברקמות השונות של הגוף, ופגיעה תפקודית בהתאם לרקמה הנגועה. המחלה הזאת גורמת לעקה נפשית מאוד רצינית אצל הנגוע במחלה הזאת. בעצם המחלה הזאת פוגעת בכל מעגלי החיים, הן התעסוקתי, הן החברתי והן המשפחתי. זה בעצם פוגע באזורים הכי אינטימיים של אדם, זה כרוך במראה לא נעים, בריח לא נעים, בפגיעה בהתניידות. אנשים, חלק מהאנשים נכנסים לדכדוך עמוק, אפילו לדיכאון, הם נוקטים התנהגות הימנעותית, גם בקשירת קשרים בין אישיים, גם בעבודה, חלקם נוטשים את מקומות העבודה ונכנסים למצב כלכלי קשה. אבל זה כמובן רק בדרגות החומרה הקשות שלשמחתנו, רק חלק זעיר מהחולים במחלה הזאת לוקים בדרגות חומרה קשות.